הזה את העובדה שהם מחזיקים את בית המשפט, את היועצת המשפטית לממשלה, את כל ראשי המערכת הכלכלית למיניה, את הממשל האמריקאי שעובד איתם בשיתוף פעולה על הדבר הזה. איך עושים סוף לזה? כמו שאנחנו רואים בדברים שנאמרים לא פעם מפי דוברים של הממשל שם. אגב, אני חושב שהם עושים את זה באמת מתוך איזושהי תפיסה אמיתית שלהם, לא חושב שמישהו מפעיל אותם, אבל הם בסוף ניזונים מתוך הדבר הזה.